האם איראן באמת יכולה לקרוס? טוב, אז דבר ראשון צריך להקדים שאנחנו מדברים ביום רביעי בבוקר, היום ה-25 למרץ 2026, זין בניסן תשפ"ו, עוד שבוע בדיוק ליל הסדר. כן. תראה, קריסת שלטון היא לא קשורה באופן ישיר לטילים, או לפרויקט גרעיני, או חיל הים או חיל אוויר. כי שלטון קיים לא בזכות כל אלה, אלא בזכות העובדה, או בהסתמך על העובדה, שיש לו מספיק שוטרים ברחוב, לכל אחד יש נשק קל, קלצ'ניקוב לצורך העניין, והם יורים בכל מי שקם נגד השלטון. זה הדבר הישיר שהשלטון יכול לסמוך עליו, שאם הדבר הזה נאמן לו, ומאוחד, ולא מתחילים לראות בתוך הנגמש, אז השלטון יציב. איבד את הטילים, איבד את הפרויקט הגרעיני, איבד את חיל הים, איבד את חיל האוויר, איבד את כל מה שהיה לו. כל עוד הקלצ'ניקוב ברחוב יורה במי שקם נגד השלטון, השלטון קיים. זה צריך להבין. דבר שני, שלטון כזה גם תלוי, למשל בכלכלה. אם הוא לא יכול לשלם משכורות לעובדים שלו, למה שהם יהיו נאמנים לו? והם יתחילו לריב אחד עם השני. אם אותו כוח, משטרה, תקרא לזה בסיג', משמורת המהפכה, מתחילים לריב זה עם זה, ומתחילים לראות זה בזה, זה תחילת הקריסה של שלטון. אז זה דבר ראשון, צריך להבין את הסטרוקטורה פה. כן. דבר שני, אתה גם כדאי שיהיה איזושהי אלטרנטיבה. מישהו שיראה את הפרצות בתוך השלטון, ינצל את זה, יתפוס מתקן מסוים, יתפוס את תחנות השידור, יעלה לשידור ויקרא את הודעת המהפכה מספר 1, ואם מספיק אנשים יאמינו לו, אז באמת יש פה מהפכה, ואנשים יבינו שקרתה מהפכה, והכל במקרה זה ממשיך. איפה הבעיה? באיראן גם עדיין לא רואים מלחמות בין בסיג'ים פה ובסיג'ים שם, או בין הבסיג' למשמרות המהפכה או משהו כזה. לא רואים עדיין את הפרצות. יש עריקות, יש בריחות, יש, לא יודע מה, אבל לא רואים עדיין קרבות. רק להזכירך, קדאפי, בלוב, 2011. איך שהתחיל האביב הערבי שם, הצבא התפלג לשניים. חלק עם קדאפי, חלק נגד קדאפי, התחילו לריב אחד עם השני, ומזה הוא נפל. כאן עוד לא רואים את הדבר הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו גם לא רואים אלטרנטיבה. לא רואים מישהו שיתפוס את המיקרופון, ויקרא את הודעת מהפכה מספר 1. אנחנו מדברים על רזה, הבן של השאה. אני עוד לא רואה אותו, מגיע. דבר ראשון, לא כולם רוצים אותו. נכון שהרבה רצים בחוות אומרים ג'וויד שאה, זאת אומרת יחי השאה, כאילו בוא ואנחנו מאחוריך, אבל יש הרבה שלא רוצים אותו. דבר ראשון, אלה שזוכרים את אבא שלו. כמה אכזר שהוא היה, וכמה שהוא היה לא אהוד באוכלוסייה. עשיר כקורח, כשהציבור היה רעב ללחם. ולא רק זה, המיעוטים באיראן, וזה עקב אכילס של כל המדינה הזאת, הם לא רוצים את השאה. שהשאה דיכא אותם, הקודם, כן. השאה דיכא אותם על רקע, נגיד, לאומי איראני. המולות מדכאים אותם על רגע של שיעי אסלאמי. מה ההבדל? זה דיכוי וזה דיכוי. הוא היה משתמש בהם ביד חזקה או בזרוע נטויה או בגרוב פלדה, ואלה גם כן. אז מה יחליפו? דיכוי דתי בדיכוי לאומי, נגיד חילוני. ולכן הם לא רוצים לא את זה ולא את זה, הם לא רוצים את ההגמוניה הפרסית. הערבים באחווז רוצים מדינה ערבית. הבלוצ'ים מדרום להם רוצים מדינה בלוצ'ית. הכורדים רוצים מדינה קורדית. האזרבייג'ני, לפחות חלקם, רוצים מדינה אזרבייג'נית, דוברת טורקית, טורקמנים וכו'. יש שם הרבה מאוד קבוצות אתניות שלא רוצות לא את השאה ולא את המולות. למה? כי הם פרסים.
והם לא רוצים את ההגמוניה הזאת. איפה הבעיה? 100% מהפרשנים על איראן במדינת ישראל, הם או אנשים שהגיעו מאיראן, זאת אומרת, מהאזור הפרסי, כן. טהרן, משהד, יזד, אספהאן, או שהם למדו פרסית בארץ, וזה מה שהם יודעים, פרסית. לא טורקית, לא בלוצ'ית, לא קורדית, הם לא חשופים לשיח הלא פרסי או האנטי פרסי, כי הם רק חשופים לשיח הפרסי. וואו, זה כל כך חשוב, כן. ויוצא מצב שאתה יושב באולפן, או יושב מול הטלוויזיה, ואתה שומע כל הזמן על העם האיראני, עם האיראני. אין דבר כזה. כן. אין עם. כמו שלא היה עם ברית המועצותי, או עם יוגוסלבי, כן. או עם צ'כוסלובקי. בברית המועצות היו מי יודע כמה לאומים, שהתפרקה בסופו של דבר לפי המפתח האתני. כן, טורקמניסטן, אזרבייג'אן, ארמניה וכו'. זה הכל קבוצות הומוגניות, פחות או יותר. גרוזיה לא. קבוצות אתניות שמעולם לא נעלמו, גם בתוך ברית המועצות. ולכן זה מה שפירק את המדינה בסופו של דבר, הבסיס האתני. את אוקראינה לא חילקו על בסיס אתני, ולכן שם יש בלגן. כן. יוגוסלביה התפרקה לפי מפתח אתני, סרביה, קרואטיה וכו'. צ'כוסלובקיה, יש לה היום מדינה צ'כית, מדינה סלובקית. זאת אומרת, גם הסיפור של איראן, עם ההבדלים, זה עדיין עקב אכילס, הקשה ביותר של המדינה הזאת. יכול לשאול ברשותך? בבקשה. אז האם זה משהו שאפשר לגרום לו לקרות? זה בעצם השאיפה האמריקאית, השאיפה הישראלית? וזה בדיוק, זה הפתרון. אחד הסיבות שהשלטון עדיין קיים, זה שלאוכלוסייה אין נשק. אותם אלו שרצחו אותם ברחובות, מה היה להם? ידיים, רגליים, ראש ובגדים עליהם, זה הכל. לא היה להם נשק. איך יכולים להתמודד כנגד שלטון חמוש שיש לו פקודה לרצוח אנשים ברחוב? איפה יש נשק באיראן? במיעוטים. הבלוצ'ים חמושים. יש להם ארגון שנקרא ג'ייש אל-עדל, צבא הצדק. פעם קראו לזה ג'ונדלה. הם הורידו את המילה הזאת, שזה נשמע יותר מדי אסלאמיסטי. אז הם, כן, צבא אללה. אז הם הורידו, זה כתוב צבא הצדק. בסדר. לקורדים יש גם כן. השלוחה הקורדית איראנית של הפשמרגה בעיראק. זאת אומרת, ארגון חמוש. עכשיו, זה לא שיש להם טנקים וחיל אוויר וטילים. יש להם כלי רכב, טויוטות כאלו, מה שראינו אצל חמאס. ראינו אצל ג'ולני בסוריה. זה מה שיש להם. זה ארגון, נגיד, דומה לג'ולני כזה. אנשים עם מקלים כבדים מותקנים על טויוטות, או על כלי רכב אחרים, ואתה לא רוצה להתקרב אליהם. מפני שדבר ראשון יתפרו אותך, ולאחר מכן ישאלו מי היית ומה רצית. אוקיי? זה החבר'ה שיש להם גם כלים, גם נשק, גם תחמושת, גם ארגון, כלי תקשורת, כדי לתאם, פיקוד, היררכיה. זה קיים. לבלוצ'ים בדרום והקורדים בצפון מערב. עכשיו שים לב, שני המיעוטים הללו הם סונים. ביניהם, בין הבלוצ'ים בדרום והקורדים בצפון מערב, יש הערבים. זה האזור שנקרא אחווז. זה האזור שמשקיף על המפרץ הפרסי ממזרח, ו90% ממקורות הנפט והגז נמצאים שם, באזור הערבי. עוד 10% נמצאים באזור הקורדי יותר צפונה, במעלה עמק הנהריים. אם אתה מצליח ליצור מצב שחיל האוויר הישראלי ואו האמריקאי נותנים מטריה אווירית מעל האזור הבלוצ'י והקורדי, ואולי גם הערבי, אתה יוצר מצב שהם יכולים לצאת, להילחם במשמרות המהפכה שנמצאים שם, בבסיסים. הם לא באוכלוסייה, הם בבסיסים. רק התמיכה האווירית הזאת שאתה מדבר עליה, תספק להם גם נשק בפועל, או שהם עדיין נשארו לא חמושים? תשמע, יש לנו פה הרבה מחסנים של נשק שלקחנו מעזה ומדרום לבנון, במשך השנתיים האחרונות. בארץ לא משתמשים בקלצ'ניקוב. אתה יודע למה? כי זה סימן זיהוי לאויב.
ואתה לא תיתן לחייל צה"ל קלצ'ניקוב, כי הסיכוי שיראו בו גבוה מאוד. כן. זה אחד הסימנים. כן. וזה גם תחמושת אחרת, זה קוטר אחר, אז אתה לא רוצה להרבב תחמושות, כיוון שזה יוצא לך בלגן. בכל מקרה, מצידי, אפשר לקחת את המחסנים של מה שלקחנו מעזה, שבמקור הגיעו מאיראן, לפחות חלק, הם יוצרים באיראן, כן. ולהעביר את זה למורדים, הבלוצ'ים והכורדים, ואולי גם הערבים ביניהם, וככה אתה יוצר רצף מדרום איראן עד צפון איראן, כל החלק המערבי, כן, בלוצ'י ערבי כורדי, שברגע שאתה מצליח ליצור שם רצועה חזקה של מיליציות, שנתמכות על ידי ארצות הברית וישראל, חמושות, מאורגנות, מתפקדות, ומצליחות לתת מלחמה כנגד משמרות המהפכה, ששולטים על האזור הזה, אתה בעצם מתחיל לצמצם את המדינה. אתה גם לוקח להם את מקורות הנפט והגז. זאת אומרת, שהשלטון בטהרן, בחלק הפרסי, שהוא מרכז המדינה, בקושי יהיה לו לקנות אוכל. ממה יקנה אוכל? כשאין לו נפט וגז. כן. כי לקחת לו, המורדים לקחו לו את זה. זאת אומרת שהיכולת שלו לאחר מכן, גם אם הוא ישרוד, בזכות הקלצ'ניקוב ברחוב, גם אם הוא ישרוד, הוא יכול לשכוח מפרויקט טילים ופרויקט גרעיני, כי הם פרויקטים יקרים. אתה צריך לרכוש מתכות וכל מה שקשור לדבר הזה. לא יהיה להם בקושי יהיה להם לקנות אוכל. כן. אז ככה אתה בעצם מקצץ את היכולות באופן אמיתי, לא בהסכמים. הסכמים אני לא מאמין לכלום. נדבר על זה. כן, כן. אתה מקצץ באופן אמיתי את היכולת של טהרן, ולא משנה כרגע מי שולט שמה, לשקם את כל הגועל נפש הצבאי שהיה להם, שהטיל פחד גם עלינו ועל כל המזרח התיכון. עד כך שאפילו יצאו כלי מלחמה לרוסיה כדי להילחם באוקראינה. אז אוקיי, שאלה ברשותך גם, כן? שאתה בעצם רואה גם את מה שקורה באיראן, גם מה שקורה בהנהגה הישראלית וגם בהנהגה האמריקאית. האם לדעתך יש את היכולות בפועל ואת הרצון לעשות את הדבר הזה? דבר ראשון צריך להבין אותו. אני לא כל כך לא ברור לי שבארצות הברית מבינים את העניין האתני באיראן והמשמעויות שלו, מבחינת מה אתה יכול לעשות עם זה. בארץ יותר מבינים, אני מדבר על זה כבר שנים, ולא רק אני. כן, נתניהו אמר, הכורדים אחינו צאו למרד. בדיוק, בדיוק. ולכן הגישה צריכה להיות דבר ראשון, להביא לתודעה האמריקאית את הבלגן האתני בתוך איראן, שהוא בעצם הנקודה החלשה של השלטון, שבהחלט אפשר לנצל אותה, כדי לגרום לקריסה, לא רק של השלטון, אלא גם של המדינה. ותראה, כשאיראן תהיה רק האזור הפרסי, ויהיה מדינות חופשיות, לבלוצ'ים ולכורדים ולכל האחרים, יש פה בכלל סיכויים שלא מעט מהמיעוטים הללו, המדינות שתהיינה להם, תהיינה ידידות לא רעות של ישראל. ותראה, גם זה יש תקדים. ברית המועצות כמדינה הייתה די עוינת למדינת ישראל. נכון שהייתה מדינה ראשונה שהכירה בה, בגלל שהם קיוו שנהיה שלוחה סוציאליסטית פה, אבל לאורך כל השנים היא הייתה די, הייתי אומר גם אנטישמית. מאוד אנטישמית. על חורבותיה קמו מדינות אתניות, שחלקם ידידות של ישראל, של אזרבייג'אן, טורקמניסטן, מדינות שישראל יכולה לסמוך עליהן בהרבה מאוד דברים חשובים. אזרבייג'אן זה אנרגיה, וזה לא רק אנרגיה. ואזרבייג'אן חלק מברית המועצות. הנה לך, קיבלת מדינה מאוד מאוד ידידותית לישראל, והמיקום שלו מיקום אסטרטגי על הגבול הצפוני של איראן, וישראל יודעת לנצל את הנקודה הזאת, על חורבותיה של מדינה די עוינת, ברית המועצות. אוקיי, אז הנה לך.
אז באמת ברית המועצות זה דוגמה מעולה גם, נתת עוד דוגמאות מקודם, למדינות שקרסו, או משטרים שקרסו מבפנים, בעצם הצבא התפרק לחלקים, כמו שבעצם תיארת. אני חושש שאולי זה משהו שאולי לא ניתן לעשות מכוח חיצוני. זאת אומרת, האם המלחמה הזאת יש לה בעצם יעד בלתי ניתן להשגה, ואני בעצם אשמח לשאול באופן ישיר אולי, מה אתה מגדיר ניצחון של המלחמה, והאם זה משהו שבכלל ניתן להשיג? תראה, אני אגיד לך מה אני רוצה לראות. אם זה ניצחון או לא, זו שאלה אחרת. אני הייתי רוצה לראות מה שנקרא regime change, שינוי בשלטון. זאת אומרת, שיקומו מספיק אנשים שם, שיבואו ויגידו בריש גלי, כל הרעיון של וילאיית אל-פקיה, זאת אומרת, שלטון איש הדת, שלטון שפשט את הרגל, שלטון שאין לו שום אחיזה במציאות, וצריכים פה משהו אחר לחלוטין. אני אגב, את תרומתי הקטנה לעניין הזה, עשיתי בתחילת המלחמה, שאתה יודע, בטוויטר אפשר לעשות משאל. כן. אז עשיתי משאל בערבית, לאור מה שקורה באיראן, האם להערכתך, משטר שלטון איש הדת הוא פרויקט מצליח או פרויקט כושל? 2/3 אמרו פרויקט כושל. זה לא פרסים אבל, זה ערבים. כן, אבל כל אחד יכול לתרגם בכל רגע, אתה נותן לחיצה בטוויטר, הוא מתרגם לך איזה שפה שאתה רוצה. זה כן לדעתך מעיד על מה שבפועל... ואני יודע שיש לי הרבה מאוד עוקבים באיראן. מה אתה אומר? מעניין. כי את הכתב הם יכולים לקרוא. כן. כי הכתב הפרסי והכתב הערבי זה אותו דבר. להבין, הם עושים תרגום. הבנתי אותך. אבל לקרוא הם יכולים. כך לדעתי, באיראן בוודאי, כל מתנגדי השלטון יגידו לך שהפרויקט הזה הוא פרויקט כושל, כי שלטון איש הדת, בעיקרון, הוא עיקרון, הייתי אומר, בעייתי מאוד. וכל מי שיש לו קצת תבונה, מבין את זה. ותראה, אני איש דתי, אני מאמין בקדוש ברוך הוא והכל. אבל האמונה בקדוש ברוך הוא לא כוללת את התפיסה שהקדוש ברוך הוא מאיר דרכו של ראש ממשלת ישראל, ולא משנה מי הוא, באופן שהוא לא מסוגל לטעות. אוקיי? לגמרי. הוא יכול לטעות. וראינו ב7 באוקטובר 23, אוקיי? כן. באיראן, מה ששולט שם זה בדיוק הסיפור הזה. חומני, השלטון שלו הייתה שהשלטון חייב להיות בידי איש הדת. למה? כי איש הדת, הפקי, מה שנקרא, מפני שאיש הדת מחובר לאללה. דרך האימאם הנסתר, ותכף נראה מה זה, ובגלל שהשליט מחובר לאללה, הוא לא מסוגל לטעות. כמו מוחמד למעשה. כן, מעשום. כן. זה אגב אחד הסיבות שהווהבים רואים בשיטה הזאת, שיטה של כפירה. כי אם אתה אומר שפלוני שהוא חי וקיים היום, הוא מעשום, זאת אומרת לא מסוגל לטעות, אתה בעצם מעלה אותו לדרגה של נביא, וזה מנוגד לתפיסה שמוחמד היה חותם הנבואה, אחרון הנביאים. כן. וזה, אתה משחק עם חומר נפיץ מדי. זה כמעט כמו אחמדיה, שטוענת שבכל דור ודור יש נביא כמו מוחמד. ולכן הם לא נתפסים כמוסלמים. בכל מקרה, התפיסה הזאת בשיעה של חומני, אגב, היא גם שיטה שהרבה מאוד השיעים לא מסכימים איתה. מה פתאום? אדם שנולד כמו כל אדם אחר, וימות כמו כל אדם אחר, שלא זכה להתגלות אלוהית, אתה נותן לו תכונה של נביא מוחמד שהיה לו התגלות אלוהית. זאת אומרת, עצם האמירה הזאת היא אמירה בעייתית, שהרבה מאוד לא מסכימים לה, גם בתוך השיעה, בוודאי מחוץ לשיעה. עכשיו, לא רק זה, הטענה שלו זה חומני, שאם איש הדת ישלוט, לא רק זה שכל החלטותיו הן החלטות נכונות, כי הן באות הישר מן היושב, או כמעט בעקיפין, מן היושב במרומים, הוא גם, אם הוא ממנה אדם להיות, נגיד, שר הבריאות,
אז האדם הזה יקבל את ההחלטות הכי נכונות, מכיוון שמי שמינה אותו זוכה לאור האלוהי. זאת אומרת, גם אם הוא מינה רופא, שהוא לא איש דת, אבל עדיין המינוי הוא מינוי אלוהי. עכשיו, לא רק זה בראש המדינה, אלא בכל גוף. שר צריך להיות קשור לאללה גם כן איש דת, כדי שההחלטות שלו בנושא הבריאות, אם הוא שר בריאות, כן, תהיינה החלטות אלוהיות. מנהל חברת חשמל, מנהל מחלקת המים בעירייה, מנהל מחלקת החינוך. לא, כל משרה שיש בה ניהול, חייבת להיות מאוישת על ידי איש דת, מכיוון שהוא, באמצעות האור האלוהי, ימנה את האנשים הנכונים, וכך כל המדינה תתפקד באופן האידיאלי, מכיוון שאללה מנהל בעצם את כל המדינה. עכשיו, מה זה האור האלוהי? תראה את הדבר הזה. זה פמפלט מדרום לבנון, אבל נסראללה... למאזין, מרדכי מציג כרגע... כן, זה פמפלט שמראה פה את חמינאי, שהוא נמצא באיזשהו קשר עם אדם מאור, בנוי מאור. כן? כן. מי זה האור? זה המהדי, האימאם הנסתר, שהוא נעלם ב-930 לספירה, זה הצאצא ה-12, כן, בן אחרי אב, מספר 12, מעלי בן אבי טלב מייסד השיעה, והוא היה המנהיג של השיעים בתחילת המאה העשירית, והוא נעלם, הוא עדיין חי, כבר 1100 שנים, והוא מסתתר בתוך מערה באזור שנקרא חורסן. חורסן זה היום צפון איראן. והוא מהווה, מגלם את האור האלוהי, ומנהיגי איראן נמצאים איתו בקשר, כן, קשר מנטלי, קשר רוחני, וממנו הם מקבלים את ההחלטות האלוהיות. אוקיי? זה דוגמה אחת. כן. דוגמה שנייה, זה הפמפלט הזה, זה בעצם פולדר קטן, של 3 דפים, 6 עמודים, שנקרא סוטור אנור, שורות האור, או קווי האור. זאת אומרת, שורות האור, אם תקרא את הביוגרפיה של חומני, שזה התוכן, אז תראה את האור. זה כאילו המשמעות הגלויה של זה. אבל, שים לב, לגרפיקה. פה האור האלוהי, שמגיע מהאזור הכחול, ומאיר את הראש של חומני, את העיניים שלו, את הפה שלו, את החזה שלו ואת הידיים שלו. זאת אומרת, האור האלוהי מאיר את מחשבותיו, את השקפותיו, את דבריו, את תחושותיו ואת מעשיו. אוקיי? כן. זה התפיסה שלהם. עכשיו, זה יצא לאור 4 ביוני של אחת השנים, עלייתו של רוח אללה, זה אחד השמות של חומני, אל מלכות אל-עלה, אל המלכות העליונה. הוא לא מת. כן. הוא עלה למלכות העליונה. ככה נאמר פה. זאת אומרת, החבר'ה הללו רואים את עצמם כמעין איזשהו מעמד ביניים בין האל, הנביא, המהדי ובין אנוש רגיל. זה משחק מסוכן מדי. ממש, אני אשמח לשאול על זה. כי תאר לעצמך שיהיה להם גם נשק גרעיני. גם, אני אשמח כל הדברים שאמרת, יש לי פה המון שאלות. אז גם, האם לדעתך ההנהגה הישראלית והציבור הישראלי מבינים את העומק הדתי הזה של המשטר ושל כל מי שמאמין בו בעצם, מי שהולך אחריו, וגם כמה באמת, אם אתה יכול לעזור לנו להיכנס לראשם של המנהיגים, כמה באמת הם מאמינים בזה בלב שלם? אז ככה, לגבי השאלה הראשונה, עד כמה אצלנו הם מכירים את כל התפיסת עולם הדתית הזאת, אני לא יודע. אנשים שלמדו על איראן לעומק, ייתכן שהם כן מבינים יותר. כל השאלה היא עד כמה הדברים האלה צפים להנהגה. אני יותר בטוח שבארצות הברית אין הבנה לדברים האלה. אבל שים לב, במסגרת
התפיסה הזאת של המהדי, האימאם הנסתר, הוא ממתין לחזור לאנושות. והוא יחזור באחד משני מצבים. האחד הוא שכל העולם יהיו מוסלמים שיעים, יאמינו בו, ימתינו לו וחכו לו ויתפללו, אז אללה ישלח אותו כדי לשלוט על העולם ולנהל אותו בצורה האידיאלית. האפשרות השנייה היא כשכל העולם שוקע לתוך בלגן לא נורמלי, מלחמות של מלחמת הכל בכל, התערערות כל הכללים, כל החוקים, כל המוסכמות, מה שנקרא פיטנה, של בלגן ברחובות, ושכל הכללים נפרצים ולא מקוימים, ואין דין ואין דיין, לא תהיה לאללה ברירה, אלא לשלוח את המהדי כדי להציל את העולם מהמצב הכאוטי שהעולם מגיע אליו. החבר'ה הללו היום באיראן חושבים כך בדיוק. באמת? לדחוף את העולם לבלגן לא נורמלי, וזה מה שהם עושים. תראה, נתן לך הוכחה. מדינה שנמצאת במלחמה, שואפת לצמצם ככל האפשר את מספר המדינות שהיא צריכה להתמודד מולן. כן, אם יש לך מדינה אחת, מדינה אחת, אין שום סיבה שתפתח מלחמה עם מדינה נוספת. אתה משתדל פחות, כן? כדי שתוכל לרכז את כל הכוח שלך נגד המדינה האחת. ואם יש לך שתיים, אתה לא שואף לצרף שלישית למלחמה. אתה תעשה הכל כדי שזה לא יקרה. זה ההיגיון המלחמתי הרגיל. מה קורה כאן? יש להם בעיה גדולה מאוד איתנו ועם האמריקאים. אוקיי? בסדר. אבל מה רואים? שהם יורים טילים וכטב"מים על איחוד האמירויות, על סעודיה, על אומן, על קטאר החברה שלהם משכבר הימים, על כווית, על אזרבייג'אן, אפילו על טורקיה, על קפריסין. כן. שלא לדבר על דייגו גרסיה ששייך לבריטניה. מה הקטע? כאוס. סגירת מצרי הורמוז. כן. ליצור כאוס כלכלי, ותראה, זה מצר בינלאומי. לגמרי. הם לא יכולים לעצור את הדבר הזה. האם הם מצליחים לדעתך באמת ביצירת הכאוס הזה? זה באמת, אנחנו נכנסים פה תראה את הבורסות. הם מרוצים מאוד ממה שקורה בבורסות. כן. מה קורה מחירים מאחורי אנרגיה. מה קורה, תשמע, כשבית זיקוק, ברס תנורה, זה במזרח סעודיה, בוער באש, וזה בית זיקוק ענק. מבחינתם זה כאוס. איך הכל עולה בעשן? הדברים החשובים ביותר לעולם, שזה אנרגיה, הולכים ונגמרים לעיני כולם, בשידור חי. אתה יכול לקחת את זה לישראל? כמה זה גורלי עבורנו כל מה שקורה פה? תראה, אנחנו דבר ראשון צריכים להבין את התמונה, מול מה אנחנו עומדים. ותראה, רק, אני לא יודע אם אתה זוכר, בשנות ה-90, לפני נגיד 30 שנה, כשהיו הפיגועים הגדולים, באוטובוסים, במסעדות, הרבה מאוד מהישראלים לא הבינו איך זה שאדם הולך ומפוצץ את עצמו, והורג את עצמו, ומתאבד. מה יעזור לך אם אתה לא חי, מה תראה את גאולת פלסטין? ואז אנשים כמוני, המזרחנים, שמכירים את המקורות האסלאמיים, התחלנו לפרסם מאמרים על תמונת העולם של השהיד. זה שהוא ממתין להגיע לגן עדן עם 72 בתולות, זה שכל אחת מהבתולות הללו היא בת 30 או 33, זה שהיא לא צריכה לאכול ולא צריכה לשתות, והיא קבוע נקייה, ואין לה אפילו מחזור חודשי, וכל הפרטים הטכניים של החוריית, כן, של נערות גן העדן, כן. והכיסא שהוא יושב עליו, והכתר של הראש שלו, וכל שהוא שפר, כן, מליץ יושר של 50 מקומות, כל התמונה הזאת של גן עדן עם הנהרות שעוברים מתחת, חלקם נהרות של מים, חלקם נהרות של חלב, חלקם נהרות של אלכוהול, הכל שם מותר. זאת אומרת, כל התמונה הזאת של הגן העדן האסלאמי לא הייתה מוכרת, אבל בעקבות הפיגועים, בהתעניינות הציבורית,
אז אנשים שמכירים את המקורות האסלאמיים, פרסמו מאמרים וזה יצא החוצה, והיום המודעות לתמונת העולם של השהיד היא הרבה יותר גדולה בציבור. זה מה שקרה לפני 30 שנה. היום, תמונת העולם של החבר'ה הללו, האיראנים, גם היא הולכת ומתבררת. זה למעשה... למה? כי אני מדבר על זה, ואחרים, גם מהפרשנים, שמכירים את הדבר הזה. כן, על זה לחם חוקנו, על זה אנחנו גדלנו. אבל העולם לא מתעניין בזה. אז כל עוד אין לך מלחמה כזאת שהיא כאוטית לחלוטין, אז אף אחד לא נדרש לספר את הדברים הללו, וגם אף אחד לא רוצה לשמוע אותם, כי מה אתה פה מספר לנו על אחרית הימים? אבל פתאום, כשאתה רואה את המצב הכאוטי שהם יוצרים במפרץ, ולא רק במפרץ, ויש לך את הציבור שלא מבין, ובאמת אנשים לא מבינים למה הם מרחיבים את המלחמה. ואתה אומר, מה זה מרחיבים? מדינות ערב קיבלו 85% מהכטב"מים והטילים האיראנים, ישראל 15%, כן. או משהו כזה. כן. ישראל תוקפת אותם. מה, סעודיה תוקפת אותם? קטר, החברה שלהם. איחוד האמירויות שלו, כל הכסף שלהם מופקד בבנקים באיחוד האמירויות. למעשה המשטר מתנהג כמו שהיד, בעצם עושה כאוס על... לא, דבר שאנשים שואלים, מה ההיגיון? כן. איפה, מה ההיגיון פה? אז בסדר, את השהיד שלפני 30 שנה, אנחנו כבר מבינים את ההיגיון שלו. מה ההיגיון פה? איפה... איך אתה אפשר להסביר את זה במילים שהאדם ברחוב יכול להבין? לגמרי. שהאיראנים משתדלים בכל כוחם, הוא לא גדול היום, להרחיב את המלחמה, ולא לצמצם אותה, ופוגעים בחברים הכי טובים שלהם. איך אתה מסביר את זה? הנה לך, וזה ההסבר. יצירת כאוס. והכאוס הזה, מבחינתם, זה מקרב את שיבתו של המהדי. טוב. אז אומרים, זה לא הגיוני, מה זה מהדי? האדם חי כבר יותר מ1,000 שנים? זה לחם חוקם, זה מה שהם לומדים בהאוזות, במקומות, בישיבות, כן? שלהם, במרכאות. אז רגע, זה מה שהם לומדים, זה החומרים, זה המיינדסט שלהם, בנוי מהחומרים הללו. כן, אז מה ההשלכות עבור ישראלים? האם הכאוס הזה הוא באמת יותר דרמטי מכל מה שהיה לנו לפני, עם באמת כל השלוחות זרועות? המסקנה האחת והיחידה שאנחנו צריכים להסיק ממה שקורה היום, מתוך ההבנה של מה שקורה היום, זה שאת השלטון הזה של המולות, האייתולות הללו, צריך להרחיק ממוקדי קבלת החלטות 1,000 קילומטר, שישבו בקום בחאוזות שלהם ושילמדו על המהדי כמה שהם רוצים. שם, עם הספרים, עם הכיסא ועם השולחן. זה הכל. לא שלטון ולא בטיח. אסור לתת להם להתקרב לשום מוקד של קבלת החלטות. למה? כי לך תדע, מחר אללה יצווה עליהם להשתמש בנשק גרעיני. והיה גם, פעם היה פתווה, אומרים שהיה פתווה של חומני שאסר להשיג נשק גרעיני. לפני כמה ימים התברר שיוצאת פתווה חדשה שמצווה עליהם להשיג נשק גרעיני. וואו. נו, אתה מוכן לתת נשק גרעיני בידי משטר שחושב שהוא לא מסוגל לטעות? ולא אכפת לו מהאנשים שלו? אז אני בכוונה מתעקש פה על נקודה של הדחיפות לישראל, כי משטרים משוגעים יש בהרבה מקומות, גם צפון קוריאה נותנים לעצמם תוקף אלוהי, הם מתייחסים, כן, בעיני הנתינים של צפון קוריאה, שושלת קים היא אלוהים לכל דבר. וזה פחות נוגע לנו ישירות. זה למה אני שואל ספציפית על המשטר באיראן. כמה זה באמת דחוף לנו ברמה המיידית? תראה, מה זה דחוף? הם כבר 47 שנים בשלטון, וכל יום נוסף הוא רע מאוד. רע לאוכלוסייה, רע לכל האחרים, ורע לנו, ורע לעולם כולו. זה שלטון שצריך להיפטר ממנו במהירות האפשרית,
בשביל להעלות את איראן על דרך נורמלית של כל מדינה בעולם שפועלת על פי אינטרסים, ולא על פי צו אלוהי כזה או אחר. כן. כי כשהאינטרסים מוחלפים בצו אלוהי, אז אתה לא דואג לאוכלוסייה שלך, מפני שהצו האלוהי אומר להילחם בציונים או ביהודים. כן. אתה לא משמר או לא מתחזק את מקורות המים, ואתה יוצר בצורת לא נורמלית בכל רחבי המדינה, זה מה שקורה שם. אתה מתנהג בצורה שהיא לחלוטין לא רציונלית בהיבט המערבי של ניהול מדינה מודרנית. אתה פועל בצורה רציונלית על פי הרציונל של המהדי. כן. אז כמה אנחנו, אם אתה יכול בבקשה להסביר יותר, כי נתת פה את הדוגמאות עם התמונות והכל, על בעצם ראינו ציטוטים של חמינאי לפני שהוא נהרג, שהוא מחכה לזה בקוצר רוח, כל מיני דברים בסגנון הזה. איך בעצם אפשר להתמודד עם אנשים כאלה? תראה, כבר לפני 30 שנה שהתחילו המתאבדים, איך אתה מרתיע כן. אדם שמוכן להרוג את עצמו, ואפילו שמח על כך, להחליף את החיים האומללים, הזמניים בעולם הזה, בחיי נצח בגן עדן. מה, איזה אדם שפוי יבחר להישאר בעולם כל כך אומלל, כשהאלטרנטיבה זה גן עדן נצחי עם כל כך הרבה גודיז. זו שאלה מאוד, מאוד קשה. אחת התשובות זה לגרום לו לחשוב שוב באמצעות יצירת מצב שהוא לא מוכן לקבל. למשל, כשהמשפחה שלו תסבול. כן. למשל, גלות. דוגמה. ואתה יכול לעשות את זה. אם אתה מגלה שהמשפחה הייתה כזאת שחינכה אותו, שלחה אותו, הסלילה אותו לכיוון הזה, אז אתה אומר, בסדר, יש להם אחריות. יותר מזה, אם אתה יכול להוכיח שהם ידעו על כך שהוא יוצא, ולא הודיעו ולא התריעו, כי אנחנו מכירים מקרים, שאבות של בחורים שיצאו לפגע, האבא מיד הרים טלפון לנציג המקומי של המשטרה או של השב"כ, ואמר לו, תשמע, תפסו את הבן שלי לפני שהוא מבצע פיגוע, כי האבא לא רוצה שירסו לו את הבית. וקראו כאלה הרבה מקרים. זאת אומרת, כשאדם מדבר על כך, הוא כותב על כך, פייסבוק או דברים כאלו, אתה יכול לאתר את הדברים הללו, ולכן אתה איכשהו, זה לא הרמטי, זה לא בטוח, כן? אם אדם לוקח סכין מהמטבח והולך לרצוח יהודי, אז אתה לא, והוא לא כותב כלום במדיה החברתית, איך תדע? ולכן, זה לא הרמטי, אבל אם אתה מכיר את אורח החשיבה של השהידים הללו, אתה יכול להתמודד עם זה בצורה כזאת. ככה זה אותו דבר גם לגבי המשטר, האייתוללות? גם לגבי המשטר. תראה, אם למשל נתניהו היה עומד מול מיקרופון ואומר, חבר'ה, אתם חושבים שאתם מונחים על ידי היושב במרומים. יפה, איפה חיל האוויר שאתם בניתם וקניתם ויוצאתם כסף? איפה חיל הים שלכם? איפה כל תעשיית הטילים שלכם? איפה כל הפרויקט הגרעיני שלכם שהשקעתם כל כך הרבה כסף וכל כך הרבה מאמצים? איפה הכל? הכל הלך, מה נשארתם? מכל הטריליונים שהיו לכם מהנפט והגז, שיכולתם להפוך את איראן לגן עדן פורח, הפכתם אותה לערימה של זבל. נו, זה וילאיית אל-פקיה, זה שלטון איש הדת, ככה נראה הדת שלכם, ככה נראה. רק מה, אצלנו התפיסה היא, תראה, אמירה, נאום כזה, נכון יכול להיות שיענו לו מה שיענו, אבל לא מעט אנשים אומרים, וואלה, בן אדם צודק. כי הם מסתכלים על המציאות, אין להם אוכל, בהרבה מקומות, אין חשמל. ותבין, אין חשמל, זה מסוכן מאוד, למה? כי גם אין ביוב. בעיקר בארץ עם ערים וגבעות, שאתה צריך משאבות. כשאין ביוב, מחלות נוראות ואיומות, משתוללות, חולרה, דיסנטריה. כל המחלות האלו שקשורות להיעדר ביוב, זה נורא ואיום.
וזה עלול לפרוץ באיראן מגיפות לא נורמליות. בגלל הדבר הזה. אגב, ראינו את זה בתימן. כן. בגלל המלחמת אזרחים שיש שם, בין החות'ים והשלטון, זה מה שקורה שם. בזמן הקורונה, בתימן לא התעלנו בקורונה, כי החולרה הייתה הרבה יותר חמורה. וואו. ומספר המתים מקולרה היה הרבה יותר גדול מאשר הקורונה. למשטר באיראן בטח לא אכפת מזה. או, אם אתה אומר שזה משטר שמונחה על ידי אללה וכל מה שהוא חושב, אז מה אכפת לו האוכלוסייה שימותו כולם? אבל כשאתה מעלה את השאלות הללו, לגבי הוולידיות, לגבי התוקף של התיאוריה הזאת, אז נכון, חלק יגידו, מה אתה בכלל דוחף את האף שלך לנושאים הללו? אבל יהיו הרבה אחרים שיגידו, וואלה, בן אדם צודק. נכון שהוא יהודי, ונכון שזה, ומה פתאום מתעסק עם האידיאולוגיות שלנו, אבל בסופו של דבר, יגידו, הבן אדם צודק. אגב, זה קורה. בתקשורת הערבית אתה מוצא הרבה מאוד מאמרים, שאומרים, נכון, נתניהו צמא דם, וכל עושה ג'נוסייד וזה, אבל מה אתה רוצה שהוא יעשה לאחר ה7 באוקטובר, אחרי מה שקראינו, מה שקרה שם? כן, אומרים את זה? ודאי שאומרים את זה. מה? לא שהם מסמפתים את ישראל. ברור. אבל הם מנסים להיכנס לנעליים של ישראלי, כדי לחשוב רגע כמוהו, ולהגיד, אוקיי, מה אתם הייתם עושים, אילו היו עושים לכם מה שעשו ב7 באוקטובר. כן. אני רוצה שעוד נגיע גם ללבנון וגם להנהגה פה, יש לי עוד הרבה דברים שאני רוצה להגיע, אבל זה משהו שממש מעניין אותי, אם אתה יכול להרחיב עוד, מה עוד נאמר בימים האלה סביב המלחמה הנוכחית, בתקשורת הערבית, בכל המקומות השונים. לא, יש דעות מכל הכיוונים, חלקם מודים לישראל על ממש, אנשים אומרים, מישהו כתב מזמן, שבעולם הערבי, בכל עיר, בכיכר המרכזית, צריך לשים פסל של נתניהו. מה אתה אומר? האדם שגאל את העולם הערבי מהאיום האיראני. רק בגלל זה, לא בשביל אלף ואחת דברים, תגיד מה שאתה רוצה. אבל על הגאולה שהוא הביא לעולם הערבי מהאיראנים, צריך בכל כיכר עיר מרכזית לשים פסל של נתניהו. ותבין, פסל אסור באסלאם. אבל כאן הוא המושיע. הרבה מאוד מדברים עליו כמושיע. אתה מדבר על הסונים, אני מניח, על מדינות יותר סוניות. סונים, ערבים אחרים, בעיקר, הייתי אומר, אנשים שהם לא כך קשורים לדת. כן. כי יש להם בעיה דתית עם ישראל, גם לסונים. בגלל שישראל אין לה זכות קיום על פי האסלאם, לפחות הדווקני. אבל תראה, גם כולם מבינים את המשלחות לגבם. בתימן מבינים מאוד, אם איראן קורסת, בגלל ישראל פלוס ארצות הברית, אז הם יכול לקרות שהם יגאלו מהבעיה החות'ית. בלבנון, אנשים כמעט בטוחים שאם איראן קורסת, חיזבאללה יקרוס אחריה. מאיפה יקבל נשק, מאיפה יקבל תחמושת, מאיפה יקבל כספים, מאיפה... נכון, אולי הוא לא ייעלם. וכאן תראה, צריך גם להבין לגבי חיזבאללה, ובישראל אצלנו מדברים כל הזמן על לחסל את חיזבאללה. אני במחילה חושב שאין דבר כזה. מה אתה אומר? למה? מה שקרה, נגיד, בביפרים. מאז הביפרים, במשך החודשיים שבאמת הפצצנו אותם על ימין ועל שמאל, הרסנו להם בעיקר את מחסני הטילים, שהיו מתחת לבניינים, וכל פעם שאביחי אדרי, דובר צה"ל בערבית, היה אומר, תפנו כתובת זו וזו, בדרך כלל בגלל שהיה לנו מידע על כך שבמרתף יש טילים מאוחסנים, אתה מקריס את הבניין, והטילים הללו או שמתפוצצים או לא, בכל מקרה הם לא שמישים. וזה מה שעשינו. ולקחנו להם מחסנים של כטב"מים, ולקחנו להם מפעלים שהם ייצרו בהם וכל... בסדר, היה פעולה חשובה מאוד, במה שנוגע לנשק האסטרטגי של חיזבאללה. איפה הבעיה? השליטה של חיזבאללה בלבנון לא נובעת מהטילים ומהכטב"מים. היא נובעת מהעובדה שיש להם נשק קל, קלצ'ניקוב ביד. ואיתו הם יכולים ללכת ברחובות ולהרוג את מי שבא להם. יכולים לפרוץ לארמון הנשיאות ולחסל את הנשיא. יכולים לפרוץ לאן שהם רוצים ולהטיל את חיטתם. נשק קל, וזה הבעיה. אז מה, ישראל לקחה להם את הקלצ'ניקובים? לא.
וכשמדברים עכשיו בלבנון על פירוק נשקו של חיזבאללה, שהשלטון יעשה את זה, מה זה אומר? זה אומר שאתה שולח שוטר או ניידת עם 4 שוטרים לבית של איש חיזבאללה, כדי להחרים לו את מה? לא את הטיל ואת הכטב"ם, את הנשק הקל, את הקלצ'ניקוב. נו, אם תלך אליו לקבל את הקלצ'ניקוב, מה תקבל? כדור בראש. כן. אז לכן אתה לא עושה את זה כישראל, והם לא עושים את זה כלבנון. איזה אדם עם היגיון, ילך לבית של איש חיזבאללה, וידרוש את הנשק. כן. ולקבל בתמורה, יקבל כדור בראש. אמרת שבעצם מאמינים שברגע שהמשטר באיראן יקרוס, אז זה גם יוביל באמת קריסה של חיזבאללה. אתה מאמין בזה גם? אתה חושב שזה בעצם... זה בהחלט יכול לפגוע בתעשיית הטילים שלהם, בערימת אומרים, אבל שנשארו להם כמה אלפים. ברור, כן. אבל גם אם נתעלם מהם, אז לא יהיה להם חדשים. לא יהיה להם אולי כטב"מים, כי אני לא יודע אם יודעים לייצר, יודעים אולי להרכיב, אבל לייצר לא בטוח. אבל כארגון הם לא פשוט יקרסו רעיונית, הם זרוע נפרדת לחלוטין. תראה, כבר היום, גם בעדה השיעית בלבנון, לא כולם אנשי חיזבאללה. לא כולם חושבים שחיזבאללה זה ארגון טוב. כן, דבר ראשון, יש ארגון אחר, עמל, שהוא עם אג'נדה אחרת. אבל גם בציבור, תשמע, יש שם אחד בשם מוחמד חוסייני, שיעי בלבנון, והוא באופן קבוע היה מותח ביקורת על חסן נסראללה, הוא אומר שהבן אדם טועה לחלוטין, טועה ומטעה, שהוא עם האיראנים. האיראנים בכלל לא משלנו. גם צריך פה להבין, השיעים בלבנון הם אסמאעילים. הם מהעדה האסמאעילית. אסמאעילים מאמינים שהצאצא מספר 7 של עלי נעלם, הוא האימאם הנעלם. באיראן זה שיעה 12-ית. הם מתקדמים קדימה עד האימאם ה-12, שהוא נעלם. אז זה שיעה קצת אחרת. זה כמו להבדיל. שתי חסידויות. האחד הולכת אחרי רבי אחד, אחרי רבי אחר. כן. אוקיי? אז זה רק הערת שוליים, עם כל ההבדלים הענקים. ברור. אז זה בשביל להבין. השיעי בלבנון, אותו חוסייני, הוא מתח ביקורת נורא ויומה על חסן נסראללה כל השנים, ולא קרה לו כלום אגב. כן. הוא הפתיע. לא נפגע ולא כלום, ואפילו חסן נסראללה, בנאומים שלו מדי פעם, היה אומר, תראו, אני לא יודע הכל, ואני גם פתוח לביקורת, תראו חוסייני מדבר נגדי יומם ולילה, ואני מנשק לו את היד, כי הוא חכם ממני. ככה חסן נסראללה דיבר עליו. יכול לשאול ברשותך? אז הפעם השנייה שהתארחת פה בפודקאסט, הייתה ממש כמה ימים אחרי, כמה שבועות אחרי ה7 באוקטובר. ושם דיברנו על כך שבעצם ניצלנו בנס למעשה, מכך שבעצם חמאס עשה כנגד התוכנית הגדולה של איראן לבוא מכל החזיתות. היום נראה שההשתלשלות כן מציבה אותנו במקום אומנם קשה, אבל מאוד הרבה יותר טוב ממה שהיה. מה לדעתך עומד לקרות עכשיו? מה יהיה השתלשלות האירועים? אתה שם נתת כמה פרשנויות שלגמרי ממש קרו. אז מה לדעתך עכשיו עומד לקרות? היום יש מי שמצטער על כך, יש מי ששמח על כך. המלחמה בפרט והמזרח התיכון בכלל, או העתיד שלהם, תלוי במידה רבה מאוד בהחלטות שבכלל מתקבלות בוושינגטון. כן. ולכן, כל מה שאני אומר עכשיו לגבי המלחמה ועתידה, זה נכון לשעה 11:30 של יום רביעי, ה-25 במרץ 26. אוקיי? למה? כי טראמפ יכול להתעורר בבוקר שם, שזה יהיה עוד שעה-שעתיים, ולתת איזושהי החלטה אחרת. אתמול הוא רמז לכך שהמלחמה עומדת להסתיים, וקיבלו מתנה יקרה וגדולה מהאיראנים, לא יודע מה זה, והם התחייבו לו שלא יהיה נשק אטומי, וכאן צריך להבין. אני לא מאמין למילה אחת שלהם.
גם אם יחתמו וגם אם יתחייבו וישבעו בזקנו של הנביא מוחמד ועלי ביחד. הם אומני ההסתרה, אומני הרמאות, ההונאה. תחבולה, כן. התחבולה, וזה נובע גם איזשהו, קשור גם ל-DNA התרבותי שלהם. הנושא של התקייה. זאת אומרת, ההישמרות, זה פירוש המילה בערבית. לעשות דברים או לומר דברים שלא יעמידו אותך בסכנה. כי אם אתה למשל שיעי ואתה בסביבה סונית, והם ידעו שאתה שיעי אז יתאכזרו אליך, אז אתה מותר לך להתנהג כמו סוני, להתפלל כמו סוני ולהתנהג כמו סוני, למרות שזה שונה מאשר השיעה. לכן, זה נקרא תקייה. שנועדה לשמור על הקשר בין הראש והכתפיים. מה לעשות? בדנא נעיש, רוצים לחיות. הם יעשו הכל, כדי לשכנע את טראמפ שהם מוכנים לקבל את הכל. גם אם זה יעלה להם בכבוד, וגם אם זה... הם רוצים לשרוד כארגון, כתרבות, כמשטר, הם רוצים לשרוד. והם יודעים שעוד מעט תהיה שם, עוד כמה חודשים, יהיה שם בחירות האמצע בארצות הברית. לחלק מהקונגרס, חלק מהסנאט. הוא עלול, או עשוי מבחינתם, לאבד את הרוב. ברגע שהוא מאבד את הרוב, אז היכולת שלו לשלוט באמצעות צווים מנהליים הולכת ויורדת. אין לו שום שליטה יותר על התקציב, ואפשר יהיה לייבש אותו מכל מיני סעיפי תקציב, ובעצם הוא הופך מה שנקרא בעגה הפוליטית האמריקאית לליים דק. זאת אומרת, ברווז צולע. כן. ואז הוא עושה עוד שנתיים די אומללות כנשיא, שלא יכול לעשות כלום כנגד הקונגרס, שיש שם רוב כנגדו, ויסיים איך שיסיים את הקדנציה השנייה שלו, ואחר כך מי ייבחר? ייבחר לפחות ב-50% מהצ'אנס שזה יהיה דמוקרט. כן. נו, מה יעשו הדמוקרטים? יחזירו להם את כל מה שהם רוצים. ברור. את הכסף, ויבטלו את כל הסנקציות ואת הכל. כי זה מה סטטיסטית והיסטורית ממילא נראה שהרבה יהיה דמוקרטי. האיראנים גם פועלים לפי הפסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע סאבירין. אללה הוא עם בעלי הסבלנות, או בעלי היכולת לסבול לאורך זמן, למרות שהסבל הוא לא פשוט. זה אללה הוא עם בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. כן. זה יכול לקחת. מבחינתם, ההמתנה לישועה מטראמפ יכולה לקחת כמה חודשים, יכולה לקחת כמה שנים, וזה, אם זה עוד 2.5 נגיד, סיום הקדנציה השנייה שלו, אז זה ממש בהישג יד. חכה 2.5, לא תפתח, נגיד, לא נשק גרעיני ולא טילים ותלך לפי ההסכם, יום אחרי שהבן אדם יוצא מהבית הלבן ומגיע נשיא ממקומו אחר, אתה עושה מה שבא לך. מה, הדמוקרטים יפעילו צבא עוד פעם נגד איראן? לא נראה. לא נראה. זאת אומרת... אתה חושב שזה יקרה, הדבר הזה שאתה מתאר פה? לגמרי. באמת? זה מה שיקרה. וואו. הם יסכימו עם טראמפ למה שהוא רוצה, כדי שיפסיק את המלחמה, וידאג שישראל תפסיק את המלחמה גם הוא, גם היא, ויחכו את 2.5, ולדעתי יחזרו לנשק הגרעיני בגדול, בגדול, לטילים בגדול. חיל ים, חיל אוויר, כל מה שצריך, כולל פרוקסיס, כולל הכל. הם יחזירו לעצמם, אם הם נשארים בשלטון, הם יחזירו לעצמם, ולא רק זה, זה יהיה במהירות. הם יקדישו לזה את כל הכסף שהם רק יכולים, הרבה לפני שישקמו את המדינה וכל מה שצריך. וזה איזה פחד. אתה בעצם אבל מתאר, אתה אומר שזה מה שלדעתך יקרה. תראה, פחד אני לא הייתי אומר, זו לא המילה. הייתי אומר, יש בהחלט חשש, וצריך לפעול כנגדו. וצריך להעיר את העולם, להעיר את האמריקאים, לשמור שהם יישארו נאמנים לעניין הזה. אם כי מראש צריך להביא בחשבון שהם יעלו שם דמוקרטים לשלטון, אז הסיכוי שהם יפעלו באופן רציני נגד איראן הוא לא גדול. אז מה ב2.5 האלה אתה חושב שעוד יקרה פה, באזור שלנו? כמובן שזה קשור להחלטות בוושינגטון, אבל מה פה עומד? תראה, להערכתי, מתישהו ישראל
לגבי חיזבאללה, שזה חשוב לנו מאוד, תגיד לג'ולני לבוא לטפל בחיזבאללה. הוא, כל חייל שלו, יהיה לו ביד אחת קלצ'ניקוב, וביד שנייה סכין. סכין בשביל לשחוט את אנשי חיזבאללה. זה ככתבו וכלשונו. והם יעשו את זה. יעשו את זה ומהר. למה? בגלל ההתנהלות של חיזבאללה בסוריה, החל מ-2011, מאז שפרץ המרד האביב הערבי, כן. היו, לא שמועות, אבל היו אינפורמציה שרצה בסוריה, שחיזבאללה הגיעו מהר מאוד בשביל לירות לתוך ההפגנות, מה שאנשי הביטחון של אסד לא רצו לעשות. היו שם ממש הביחה, אבל כן. מה שעשו להם קטר זה נורא ואיום. ברור. ולכן להערכתי, מתישהו, ג'ולני ישלח את הצבא שלו, את הג'יהאדיסטים, בשביל לטפל בחיזבאללה. ואל תשכח שבשבילו השיעה זה סוג של כפירה. ברור. כמובן שיאשימו את ישראל, אבל אני מעדיף שיאשימו אותי בזה שאני לא נחמד, מאשר להיות הרוג, כי אני כן נחמד. ברור. אוקיי, אז יש פה הרבה שאלות בנוגע ללבנון שאני אשמח לשאול אותך ולשמוע את התשובה, אבל אני רוצה רגע להגיע לשם דרך באמת משהו שדיברנו עליו כמה פעמים, בנוגע לאבן חלדון. בעצם על הנבואה הזאת. התיאוריה של בעצם מה קורה דור רביעי במדבר. אנחנו מתקרבים לזה. האם לדעתך משהו ממה שקורה פה בעצם מעיד על סוף של בעצם הניסיון שלנו פה? לא, לדעתי זה ההפך. כשאתה רואה עשרות ארגונים, כמו אם תרצו, השומר החדש, רגבים, אלה הארגונים הציונים, ותראה מי פעיל שם. זה לא זקנים כמוני, זה צעירים אפילו ממך. נכון. צעירים בני 16, 17, 18, לפני צבא, והצבא, ואז הם חוזרים, ואז אתה רואה אותם, ארגון כמו עד כאן. אז נכון שיש גם ארגוני פנסיונרים, כמו חוג הפרופסורים לחוסן לאומי, שזה חוג מאוד ותיק, אבל אותם ארגונים שקמו בשנים האחרונות, המילואימניקים ודור הניצחון וכל החברה הללו, גם קשורים למלחמה, זה דם חדש שמוזרם לעורקים המסוידים של הציונות, זה לא ספק. מה אתה אומר? ודווקא, גם תראה, העניין של השמאל ימין בארץ. כן, בדיוק. זה בסופו של דבר גם הבדל בין ארגונים ציונים שהם פועלים בשטח למען הציונות, לבין ארגונים שהם בשבילם, ישראל צריכה להיות כמו כל העמים, כמו הבריטים והצרפתים והבלגים, וזה כשההיבט הציוני, לאומי, יהודי שלה, צריך להיות אולי ברקע, אבל לא הרבה מעבר לזה. מה שקרה, החוגים הליברליים, או הפוסט-מודרניסטים, או כל מיני כאלו שהשתלטו על השיח במדינה, בעיקר בקפלן. כן. אתה רואה שהמספרים שלהם הולכים ומצטמצמים. כן. גם פורסם, נדמה לי בהארץ, על ארגון אחד מהם, מאחד הארגונים שארגן את ההפגנות בקפלן, שהוא נסגר בימים אלו. בגלל היעדר כסף, היעדר הענות, היעדר פעילות, היעדר הכל. ארגון שהיה מאוד פעיל במחאה, מה שנקרא, הודיע על סגירת הפעילות. גם אין כסף. מאז שכנראה ג'פרי אפשטיין חדל להזרים כספים, או אומרים שגם סורוס הפסיק. זאת אומרת, יש פה בהחלט, הייתי אומר, התחזקות של הימין הישראלי, התחזקות של המרכיב, הייתי אומר, לא דתי על אמוני, בתוך הימין הישראלי, הצטמצמות של השמאל, מה שנקרא, האליטות, והצמדות שלהם למערכת המשפט כאיזשהו עוגן שיציל אותם. והטענה שלי היא שככל שמערכת המשפט הופכת להיות יותר ויותר אימפריאליסטית, זאת אומרת, כובשת לעצמה שטחים מתוך הסמכויות של הרשות המחוקקת והרשות המבצעת,
זה לדעתי מראה עד כמה הם במשבר, שהם רואים את המשבר, והם חשים בו. ולכן דוחף אותם, המשבר הזה דוחף אותם לפעלתנות יתר, כדי לשמר את הכוח שהיה להם, שלא יכול להישאר, בעיקר בגלל הסיפור הדמוגרפי. וואו, אז אתה חושב אבל שאנחנו למעשה נמצאים בנקודה שתחזק אותנו לקראת המשך בגלל הדבר הזה, שבעצם הימין מתחזק, זה לדעתך הסימן לכך שנוכל לשרוד פה יותר זמן? להערכתי, הרבה מאוד אנשים שהאמינו, למשל, בקומביה סביב למדורה, בוא נשב לשלום, נדבר עם הפלסטינים לשלום. לדעתי היום, אם יש עוד אנשים כאלו, הם כך או אחרת שרידי מרץ, שהם נמצאים באזור הבחירה של יאיר גולן במפלגת העבודה. כן. זה פחות או יותר, וזה שולי השוליים. היום בציבורית הישראלית. זה ייתן לנו את היכולת לשרוד פה, לדעתך, במזרח התיכון יותר זמן? תראה, מי שרוצה לשרוד במזרח התיכון חייב להיות חזק, מלוכד, מאוחד, חמוש, בלתי נכנע, אולי עדיף גם בלתי צפוי. עסביה קראת לזה, לא? עסביה, ובלתי מנוצח בסופו של דבר. אם ישראל תהיה כזאת, חזקה, מרתיעה, לא מידתית, ראה מערכת המשפט, ולא מנוצחת, יתקבל שלום זמני, כי זה מה שיש במזרח התיכון. תרבות השבט יקראו לזה הודנה, על פי תרבות האסלאם יקראו לזה שלום חודייביה. אבל אם ישראל תהיה כזאת, חזקה, מלוכדת, לא מידתית, מסוכנת, ולא מנוצחת, לתמיד, היא תקבל שלום זמני לתמיד. מעולה, שמח לשמוע שזה איך שאתה חושב שבעצם... אוקיי, אז... כי זה המצב. כן, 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 אני מבין. זה המצב, מעריכים אותנו לא בזכות שאנחנו מחפשים שלום ורודפים שלום, אלא בגלל שניצחנו. ואז הם מבינים, סאדאת עשה איתנו שלום ב-79, בתהליך שהתחיל משלי 77, בגלל הכישלון הגדול שהיה לו ביום כיפור, ב-73, שלמרות ההפתעה ולמרות שנהרגו לנו 2,000 חיילים, הצלחנו לעבור את התעלה, לכבוש לו חלקים בתוך מצרים של אפריקה, ואילולא האיום הסובייטי בשימוש בנשק גרעיני, היינו כובשים את קהיר. והדרך הייתה פתוחה, כי כל הצבא שלו כבר היה שרוף בסיני. כן. גם הארמיה השנייה, גם השלישית. אז אם אתה צריך לקחת את זה היום ללבנון ועזה, בעצם החזיתות הבולטות שלנו ביותר, בגבולות, מה בעצם צריך לקרות שמה, לדעתך, ומה לדעתך גם בפועל יקרה? תראה, לגבי הסיפור הפלסטיני, שיטת האמירויות. אמירות בחברון, להתחיל מחברון, אמירות בשכם, ג'נין, טול כרם, קלקיליה, יריחו. אלה הערים שבהן כל אחד מהם צריכה להיות אוטונומיה. שזה בעצם משפחות אמירויות. על בסיס המשפחות המקומיות, כמו באמירויות במפרץ, כן. על בסיס המשפחות. נשק, שאם הם רוצים, אקדחים בלבד, לא צריכים יותר. מה עוד נותר? שירותי בריאות, הכל בהסכמים עם ישראל. כניסה, יציאה, יצוא, יבוא, הכל בהסכמים עם ישראל. מאיפה? מאשדוד, לפחות חברון. זאת אומרת, אפשר לנהל את החיים בצורה מסודרת, לא תחת הרשות הפלסטינית, שאגב, יצא עכשיו דוח של רגבים, שמראה שיש להם, הם אומרים שיש להם 16,000 שוטרים, יש להם 60,000 לוחמים, שלומדים במכללה הצבאית שלהם ביריחו, איך להילחם, איך לפשוט על התנחלות, איך לפשוט על אנשים, איך לשבות אנשים. מה אתה אומר? מה? כן. שוב, סליחה, מה בעצם הכוונה? אתה מדבר רק על פלסטינאים כאלה, יהודה ושומרון? או עזה גם? תראה, באש"ף, אש"ף. הארגון העל של הרשות הפלסטינית, וואו. יש לו 60,000 לוחמים. מה אתה אומר? על פי דוח רגבים. ויש גם סרטונים איך הם מתאמנים. על מה מתאמנים? על מלחמה נגד האנשים הקטנים שיבואו מהמאדים. הם מדברים על פלסטין מן הים עד המדבר. והם לומדים איך לפשוט על התנחלויות, אמרת? כן. מה אתה אומר? ולא רק זה, אחד מכלי הרכב הנגנבים ביותר בישראל זה ג'יפ ג'ימני.
של טויוטה נדמה לי, ג'ימני. למה הם גונבים אותו? יש לו מרכב גבוה, זאת אומרת, אתה יכול ללכת על סלעים ועל זה, והוא 4x4, קל מאוד, ומבחינתם זה הכלי לפשוט על התנחלויות במעלה ההר, לא דרך השער, כי דרך השער סגור, אבל אפשר ללכת דרך הגדר, לדרוס אותה, וללכת על הבתים של ההתנחלויות. זה הסיפור. מה אתה אומר? לזה הם מתאמנים. לזה הם מתאמנים במכללה הצבאית שיש להם ביריחו. מטורף. ולכן כל מי שמדבר על רשות פלסטינית, צריך להביא את זה בחשבון. כן. לא רק זה, חמאס. מה איתם? שהרי כל הרשות הפלסטינית נועדה לטפל בחמאס בלי בג"ץ ובלי בצלם. מה קרה? ב-2006, בינואר, היה בחירות למועצה המחוקקת הפלסטינית. חמאס זכו, ברוב. ועד היום ראש הפרלמנט הוא חמאסניק מוצהר, אוקיי? אז הם לקחו את הבחירות ב-2006. זה יכול לקרות שוב ושוב. אם תקום מדינה פלסטינית, היא תהפוך למדינת חמאס באמצעות בחירות. וכל אחד זוכר מה שקרה ביוני 2007, כשחמאס השתלטו על עזה בכוח. בדיוק. וזרקו את השוטרים מהגגות. גם זה יכול לקרות שוב. זאת אומרת, או באמצעות בחירות, כמו שכבר קרה ב-2006, או באמצעות הנשק, כן, הכוח. כמו שקרה ביוני 2007, בעזה, מדינה פלסטינית תהפוך למדינת חמאס. ללא צל של ספק. איזה מטורף שאתה צריך לשמוע את הדברים האלה ממך, אני לא בטוח שאנשים בהנהגה יודעים אפילו לגמרי את הדברים האלה. אבל מה בנוגע לעזה? חמאס אפרופו, הם היום לדעתך מצליחים להשתקם? מה שישראל צריכה לעשות, זה לבוא בדברים עם החמולות, מראשי החמולות, ולתת שם את הכסף, אם בכלל, כדי לוודא שהכסף הזה לא הולך לשום מקום אחר, חוץ מאשר לאנשים שאנחנו מוכנים לסמוך עליהם. יש בעזה משפחות שאפשר לסמוך עליהם, כמו שיש בחברון במקומות אחרים. הבעיה היא שכל עוד לא חיסלת את חמאס, חמאס ייתן כדור בראש לכל מי שישתתף פעולה איתך. אז אפשר לחסל את חמאס? או שזה רק בעצם באופן הזה? אפשר להילחם נגדו, אפשר לדכא את הצבא שלו, אבל להגיד לך שהרעיון ששמו חמאס מת, זה ייקח הרבה מאוד שנים והרבה מאוד שלבים. כן, בסדר, זה אולי כמו דאעש גם, שלאו דווקא הוא צריך בפועל. אוקיי, אז אנחנו מתקרבים פה לסיום, ברשותך. רק שנייה. בטח, תרגיש בנוח, תשתה. אז אני אשמח ברשותך באמת להבין, מה לדעתך הציבור הישראלי עכשיו צריך לשמוע בימים אלו תחת האש מאיראן? כן. שבמזרח התיכון שום דבר הוא לא אינסטנט. פעם אחת ניצחנו ב6 ימים, זה היה המקרה החריג. כי לחמנו נגד מדינה, או נגד מדינות, נגד צבאות סדירים. גם ה-12 ימים מול איראן היה מקרי? לא, ה-12 ימים מול איראן נגמר ביום ה-12 בגלל החלטה של טראמפ. הבנתי. זה לא בגלל שישראל השלימה את כל המשימות. לכן צריכים להמשיך עכשיו. בעצם המלחמה הנוכחית מול איראן היא המשך של עם כלבי. ללא ספק. בכל מקרה, תראה, במזרח התיכון זה כמו המערב הפרוע. רק לאנשים קשוחים שיש להם נשק. אם אתה בלי נשק, או אתה מסכן, או אתה, אני יודע מה, אדם שלא יכול להגן על עצמך, אתה לא הולך לכאלה מקומות. וזה מה שישראל למדה לפחות בשנתיים וחצי האחרונות. אם אתה עושה שלום, אתה עושה שלום מתוך עמדת כוח, מתוך פחד שהם מוכים בו בגללך, ואז אתה יכול גם להגיע לתנאים כאלו של שלום, שלהם זה כדאי, כאילו להשתחרר מהאיום הישראלי, ואני מדבר בדיוק על הדבר הזה, האיום הישראלי, וככל שהאיום הזה יהיה יותר אמין, ככה סיכויי השלום גדולים יותר. ומה זה אומר לנו בתור ציבור? זה בעצם לגייס סבלנות? שאנחנו צריכים לדעת להקריב קורבנות. וואו. כי שום דבר פה לא ניתן במתנה,
במזרח התיכון, ודאי לא ההגמוניה. אם אנחנו רוצים להיות קבוצה שאף אחד לא מעז להתעסק איתה, אז צריך לעבוד על התדמית הזאת. אוקיי, אז שאלה אחרונה ברשותך. אותו דבר בנוגע להנהגה. ההנהגה לדעתך... בישראל? כן. מה היא צריכה לשמוע? תראה, ההנהגה בישראל, מנתניהו ודרומה, קיבלה מכה גדולה מאוד ב-7 באוקטובר 23. אבל הם מהר מאוד למדו את העניין הזה, ולכן היום המדינה נמצאת במקום אחר. גם חמאס מוכים, לא מחוסלים, גם חיזבאללה מוכים, לא מחוסלים, גם איראן מוכת, לא ברור מה קורה שם עם השלטון. כך שבעניין הזה, ללא ספק, העובדה שחמאס התחילו את המלחמה לבד, ואפשרה לישראל, והמדינות שהצטרפו מאוחר יותר, בהדרגה, יצא מצב שישראל יכולה להתמודד עם כולם, בייחוד שהיא שינתה את המוח, במקום מוח הגנתי למוח התקפי, וככה ישראל יכולה להמשיך לחיות באזור הזה לעולמי עד ולנצח נצחים. טוב, ממש תודה, מרדכי. בבקשה. היה תענוג. 100% דניאל, תודה רבה. ממש תודה שהגעת. בכיף.